טוב, היום נעשה סרטון תקלה 04. 04 בעיקרון אומרת הצפת מים בבריכת ניקוז. יש לנו משאבת מים. שימו לב למשאבת מים. מנוע שמסתובב. רואה איזה משאבה עובדת, מחובר למתח 220 וולט. יש לי פה את הרילי של המשאבה. עכשיו זה עובד. משאבה שעובדת עם משאבה תקינה. אם ככה, אז למה יש לי 0.4? 0.4 אומר, יש לי פה מצוף. שימו לב שהמצוף אין לו קשר ישיר למשאבה. הרבה יודעים שברגע שמצוף עולה הוא מפעיל את המשאבה. לא במזגן הזה. יש לנו פה יציאה, חיבור, CN פלוט. ברגע שהיציאה הזאת תהיה מגושרת, יהיה פה גשר, אז הוא לא ייתן לי תקלה 0.4. המצוף זה הגנה. ברגע שהמצוף עולה, הוא פותח את הגשר. עכשיו יש פה גשר, זה הפלאג של המצוף. הנה הפלאג של המצוף, אני אחבר אותו, בדומה לגשר. אני אחבר אותו. עכשיו, שהמצוף למטה, אין הצפת מים, יש גשר. שהמצוף למעלה, יש הצפת מים, הגשר נפתח, ואז זה כאילו שאין פה כלום. ברגע שאין פה כלום, אחרי כמה דקות של עבודה, ייתן לי תקלה 0.4. עכשיו, אם אני רוצה לנסות להבין, בדרך כלל רוב התקלות של ה-0.4 זה תקלת הצפת מים שנגרמת ממשקעים. המשאבה, הסוג של היציאת מים היא עושה סירקולציה ומעלה את המים. אבל אם יהיה פה משקעים, בוץ, כל מיני דברים שיכולים לגרום שהמים לא נקיים, אחורים, המשאבה לא יכולה להוציא את המים. גם אם יהיה הרבה הצפה של מים, היא לא תוכל להוציא את המים. מה שכן, אנחנו צריכים לעשות בדיקה של המשאבה פשוטה. אם יש לי פה משאבה, ברגע שאני אפעיל, ייתן מתח, ואין לי פה שום דבר במצוף, תוך כמה שניות היא תתחיל לעבוד. הרילי ייכנס לעבודה בתור הגנה. אם יהיה לי מצוף, המצוף יהיה תקין, לא יקרה שום דבר. אני עכשיו מוציא את המצוף, את הגשר, יכניס חשמל, הכרטיס ידלק, תוך כמה רגעים המשאבה תתחיל לעבוד. קיבל, הרילי נדרך והמשאבה התחילה לעבוד. ככה בודקים אם יש לי פה מתח במהירות האפשרית. כי אם אני רוצה להפעיל את המזגן בצורה רגילה, לחכות שהמשאבה תתחיל לעבוד, זה יכול לקחת כמה דקות, לפחות 5 דקות, אפילו 10 דקות, תלוי בסוג המזגן, עד שהמשאבה מתחילה לעבוד. אז צריך להבין שהמשאבה עובדת כל הזמן שיש לנו דרישה לקירור. אין לי משהו שמפעיל את המשאבה חוץ מדרישה לקירור. שתי דברים, או שיש לי הצפת מים, ואז המשאבה תיכנס לעבודה גם במצב כבוי, או שיש לי דרישה לקירור, אני מפעיל את המזגן לקירור, ותוך כמה דקות המשאבה תתחיל לעבוד שיש לה דרישה. ברגע שיש לי הצפה של מים, אין שום דבר שמגשר לי את היציאה של המצוף, אז המשאבה גם תתחיל לעבוד, והיא תנסה לעבוד ולהוציא את המים. אחרי כמה דקות שעדיין יישאר פה פתוח, יהיה תקלה CH04. ברגע שנסדר את הכל, נחזיר חזרה את הגשר, במקרה שלנו הגשר זה המצוף, מצוף שברגע למטה, עכשיו מה זה גשר? כוונה, אם אני רוצה לבדוק את המצוף, אני אקח אבומטר, אבדוק את שתי נקודות פה, את שתי חוטים, צריך להיות צפצוף. אם המצוף למעלה, אין צפצוף, המגע נפתח. לכן הבדיקה של המצוף פשוטה, למטה ולמעלה. כשזה למטה אין לי הצפה, כשזה למעלה יש לי הצפת מים. אני צריך תמיד לדאוג שיהיה לי גשר על הכרטיס. איזה גשר? המצוף הוא הגשר שלי. שהמצוף למטה הכל תקין, שהמצוף למעלה לא תקין. יכול להיות בעיות שהמשאבה נשרפת. אנחנו נעשה את הסרטון קצת ארוך, נסביר יותר. המשאבה שהיא עובדת זה מנוע חשמלי שהוא מתחמם. שימו לב שהמשאבה לא מוגנת יותר מדי, היא נמצאת בתוך החלל של המזגן, רואים, רק את זה רואים מבחוץ, וברגע שהמזגן עובד זורם פה רוח, זורם רוח קרה, ומקרר לי את המשאבה. אבל ברגע שיש לי תקלה 0.4, ונותנים למשאבה להמשיך לעבוד, המזגן מושבת. ברגע שיש לי 0.4, המזגן מושבת לא מוציא רוח. המשאבה יכולה לעבוד ולהתחמם. לכן חשוב, יש תקלה 0.4 לפתור אותה מהר ולא לשחק עם זה, כי המשאבה מתחממת ובסוף נשרפת גם.